משהו יותר משמח. עשרות שנים שזובין מטה מנצח על הפילהרמונית הישראלית, חלום אחד טרם הספיק להגשים, לצרף נגן ערבי לתזמורת. ואפשר לומר שאתמול החלו החיפושים. גדעון אוקו פגש אותו. כמעט שבע שנים שנרדין בילן, בת 17 מנצרת, מנגנת בחליל צד, אבל אתמול, בחדר קטן בשפרעם, היא התרגשה במיוחד. בכל זאת, לא בכל יום, מנגנים את מוצרט לפני אחד המנצחים הגדולים בעולם. We know how far we are and we know how far we have to go. It's a very good start. Bravo. You keep on practicing. זה לא רק עניין של אימון. גם המאסטרו זובין מטה יודע שהדרך של נרדין לתזמורת הפילרמונית ארוכה במיוחד. כבר שנים שהוא חולם שלתזמורת יצטרף נגן ערבי, ועכשיו סוף סוף הוא רואה את החלום הזה מתחיל להתגשם. מטה הגיע לפגוש נגנים יהודים וערבים בשפרעם, והשיק את פרויקט מפנה, במסגרתו תלווה הפילרמונית נגנים ערבים צעירים. We are dreaming that one day we will have representation from this part of Israel in our orchestra. Inshallah, one day it will happen. Who is your teacher? Avichai. Avichai. Yes. No stop here. Give him my regards. I'm ממש מתרגשת, ממש שמחה שאני מנגנת לכבודו. אנחנו מנגנים מוזיקה, זה לא מפריע אם זה ערבי, יהודי, בסוף אנחנו מנגנים מוזיקה. We have here Muslims, Christians, Druze. Only no Indians. That's the next step. I'm the first Indian. הוא הודי עם בתים בפירנצה ובלוס אנג'לס, אבל משום מה זובין מטה מאוהב בישראל, הוא מבלה כאן שלושה חודשים כל שנה. כששאלנו אותו אם הוא כבר מרגיש כאן כמו בבית, הוא לא היסס לרגע. Absolutely. Each time I can't wait to come. Really? Each time when I ride from the airport to town, I feel at home one day. בסוף השבוע הוא פתח את העונה החדשה של הפילרמונית, וכשהניח את השרביט דקה אחרי רגע השיא ברקוויאם של ברמס, הוא שוב דיבר על החיבור החזק לנגנים בישראל. I breathe with them, they breathe with me. It was so beautiful. For these things I'm living. הקסם שלו, החום שלו על הבמה, אני פשוט, אני קניתי בו היום, כי הוא היה completely שם. ולמחרת הוא כבר היה קומפליטלי בשפרעם, הוא ביקש שלא נזלזל בכוח של המוזיקה לקרב לבבות. הוא הצטער שהמדינאים היושבים בירושלים לא יכולים לשמוע את הצלילים שיוצאים מכאן. כמעט 50 שנה חלפו מאז שהגיע לכאן לראשונה המאסטרו זובין מטה, והיום כבר די ברור שהוא רואה הרבה יותר רחוק ושקוף מרובנו.